ישראל היקר, כאן משה אופיר, יושב ראש זמני של מפלגת ננח, כולנו חברים פי צדיק. אנחנו מכריזים על היציאה שלנו לבחירות הקרובות. עיקר המצע שלנו זה להביא את עצמותיו הקדושות של רבי נחמן לארץ ישראל. ברגע שראש בני ישראל יהיה בארץ ישראל, ייפתרו כל הבעיות החברתיות, הכלכליות, הביטחוניות, הרוחניות וכמובן הגאולתיות. אנחנו סבורים שאולי לא נעבור את אחוז החסימה, אבל בהחלט יש סיכוי שנעבור את אחוז הסריטה ונכניס לתודעה הישראלית הרבה מאוד שקרים שמשקרים אותנו במשך דורות. אנחנו לא ניתן לזה להמשיך לשקר אותנו. מפלגת כולנו חברים ננח תומכת בכל מי שמגלה אמת בעולם מכל סוג כלשהו, תומכת בכל מי שיש לו רעיון חברתי וכלכלי שיועיל לעם ישראל, ותומכת בלהביא את עצמותיו הקדושים של רבנו לארץ. המפלגה שינתה את ההנהגה שלנו, אנחנו הולכים בהנהגה של יד ברזל. אם מישהו יש לו בעיה עם היושב ראש או עם ההנהגה, אז הוא נהיה היושב ראש והוא נהיה ההנהגה, וככה יהיה יותר קל לכולם. זהו, אני לא יודע יותר מה להגיד לכם. אנחנו נמצאים בתקופה של עלמך ירימו סוד, הם מרימים עלינו סוד. כל אומות העולם וכל העצות וכל הישועות נמצאות דייקה בתורות של רבנו ודייקה בתוך הדיבורים של רבנו וסבא, ומפלגת כולנו חברים ננח מביאה את זה בזמן האקטואלי ביותר, ואם יש מישהו שיכול להגיד את זה יותר טוב, אנחנו מביאים אותו. אז אנחנו קוראים לעם ישראל הקדוש לא להצביע בבחירות ולעבוד למען להביא את עצמותיו הקדושות של ראש בני ישראל לארץ ישראל. יכול להיות שיש אנשים שחולקים עליי ויצביעו בבחירות, אז אני לא אומר לאף אחד מה לעשות. בדיקת DNA פשוטה מראה שאני לא אבא של אף אחד. וזה כל מה שיש לי להגיד להיום. זי גזונט. להוסיף עוד משהו?